היינו שם בנקודה למעלה. אז זהו, אנחנו יודעים להגיד בוודאות שראינו כמות דם גדולה, סימני גרירה, וכל האמל"ח נשאר שם. חוטף כדור ונפצע, הוא עושה עצמו חטא עין וממשיך לתפקד באופן מלא. מפה? מפה. אני נראה מפה. כן, משם. כלומר שהאירוע פה הוא לא מסתיים פה, אנחנו גם אחר הקרב כאן, אנחנו עד יום חמישי לאחר מכן. שם את ביבה, בעמדה לבד, פקד ש... חוקרת האזרחים. כן. שגם פינת האזרחים וגם נטרל את המחבלים, וגם היה את ש"ג מטווחים, שברגע שבעמדה ו... הייתה בש"ג ים, עלתה בקשר שהיא צריכה עזרה, אני פשוט רצתי לשם, והיה לנו שם שני מחבלים שניסו לחדור כאילו, והתחלתי בהתאם. כל הכבוד לכם. עצום. לדבר מדעת מוקצרים. וכבר חזרה לתפקיד. אתם זוכרים שאמרו לנו שלא נפרוץ לעזה? פרצנו. אמרו לנו שלא נגיע לפאתי העיר עזה? הגענו. אמרו לנו שלא ניכנס לשיפה? נכנסנו. וברוח הזאת אנחנו אומרים דבר פשוט. אין מקום בעזה שלא נגיע אליו. אין מסתור, אין מחסה, אין מקלט. למרצחי החמאס. אנחנו נגיע ונחסל את החמאס ונחזיר את החטופים שלנו. אלה שתי משימות קדושות. אתמול בערב אני דיברתי שוב עם הנשיא ביידן. אנחנו לא מרפים. אנחנו נחסל את החמאס, נשיג ניצחון מוחלט ונחזיר את החטופים שלנו. בעזרתכם, בעזרת השם. אמן. תודה רבה לכם. אתם יוצאים מן הכלל. נהדרים. Gracias.